אומרים שפיקח יודע לצאת מהבוץ שחכם לא נכנס אליו. ובפרשת בית החולים הדסה, כולם כעת עוסקים בשאלה של הפיקחים, איך יוצאים מהבוץ. אבל כדאי דווקא להקדיש יותר מחשבה לצורכי העתיד בשאלה איך לא נכנסים לבוץ. ובשאלה הזאת יש שני נושאים שכדאי לברר אותם. הנושא האחד הוא נושא הפיקוח. מי צריך לפקח ולשמור שלא יקרו משברים כאלה? והנושא השני הוא האחריות. אם זה כבר קרה, מי צריך לשלם? בהנחה שאם יש מי שצריך לשמור ואיננו עושה את חובתו, אז הוא יודע שהוא צפוי לעונש, ולכן הוא יעשה כמיטב יכולתו. תחילה לנושא הפיקוח. אחד ההסברים שנותנים מדוע לא היה פיקוח על בית החולים הדסה, הוא שזה בית חולים פרטי. ולמדינה אין מה להגיד בבית חולים פרטי. אבל אחרי שהתחיל המשבר, למי כולם רצו? אל המדינה. שהיא תממן, שהיא תפצה, שהיא תפתור את הבעיה. למה? לכן יש פה בעיה יסודית. למדינה יש זכות פיקוח באמת בכל מוסד ממלכתי וגם במוסדות שהיא מתקצבת. אבל אין לה זכות פיקוח במוסדות פרטיים. ובאופן עקרוני זה נכון, פרט למקרים מסוג אחד. מקרים שבהם השירות הוא כל כך חיוני לציבור, שאם יש משבר, כבר לא משנה אם זה פרטי או ממלכתי, כולם רצים לממשלה, שהיא תפתור את הבעיה. ולכן קודם כל צריך לקבוע שכל מוסד, אפילו פרטי, אם הוא נותן שירות חיוני שאי אפשר לוותר עליו, יש למדינה זכות לפקח, פיקוח הדוק על דרכי התנהלותו. זה עיקרון אחד שצריך לקבוע ולבסס אותו בחקיקה. הנושא השני הוא נושא האחריות. ובכן, לבית חולים הדסה היה דירקטוריון שעל פי אחד מתפקידיו הברורים זה להבטיח שבית החולים יתנהל בצורה תקינה מבחינה כלכלית. מה עושים עם דירקטוריון של חברה פרטית לא ממלא את תפקידו? ומתברר שפשוט הייתה, אם נקרא לזה, או עצימת עיניים, או התרשלות, אבל לא עשו את מה שצריך. לכאורה יש בספר החוקים אילו שהם סעיפים שמאפשרים להעמיד לדין דירקטורים, אבל זה לא מעשי. כי הם לא גנבו, הם לא מעלו, הם לא לקחו לכיסם. ולכן אני מציע להוסיף עוד סעיף לספר החוקים בנושא הזה, שדירקטורים במוסד כזה, שתחת הפם התנהלה מערכת ניהולית בלתי תקינה, שלא יוכלו לכהן יותר במשך 10 שנים בדירקטוריון של איזושהי חברה. ומכיוון שלהיות דירקטורים בימינו זה כנראה משרה נחשקת, אז ייתכן שהסנקציה הזאת, שהיא לא מכניסה אותם לכלא, אבל בכל זאת מטילה עליהם, נותנת להם סיבה לחשוב פעמיים כאשר הם מקבלים תפקיד, ייתכן שסנקציה כזאת תשפר את התפקוד של דירקטוריונים, של חבר נאמנים, גם במוסדות פרטיים.